אני פתחתי בשאלה היום בבוקר, האם העובדה שאנחנו לא תוקפים בלבנון, בטח על רקע קריאות זאב זאב של גלנט והרצי כל רבע שעה, מסיבה לנו נזק אסטרטגי כל כך גדול, עד שגם אם אנחנו לא רוצים לפעול, נהיה חייבים לפעול, כי אי פעולה בלבנון כרגע ממש מסיבה לנו נזק הרתעתי, שיהיה קשה לתקן אחר כך. זאת אומרת, האם ישראל בעצם מלכדה את עצמה לתוך סיטואציה שבה היא מוכרחה לפעול כבר, כי אחרת אנחנו באמת מאבדים פה את כוח ההרתעה מול כל המזרח התיכון. אני ממש מתחבר למה שאתה אומר. אני אגיד לך, תוסיף לזה, שהבאנו את עצמנו לסיטואציה בעייתית, שגם אם יצליח עכשיו, נגיד, אוכשטיין, השליח של ביידן למזרח התיכון, או מי מצרפת שמנסה גם כן לתווך בינינו עכשיו, להשיג איזשהו הסכם מסוים עם נסראללה, גם אם אתה יודע, הוא לא יהיה ההסכם הכי טוב בעולם, ויהיו בו כמה צפרדעים שישראל תצטרך לבלוע כדי לחסוך את המלחמה בצפון, אז אנחנו כאילו יוצאים מההתקוטטות איתו רע מאוד. אנחנו יוצאים לא טוב. הוא יכול ביום לקום מחר בבוקר ולהגיד, חבר'ה, אני פירקתי את ישראל, תראו איך קיפלתי אותה. והוא מכניס אותנו לאיזושהי פינה מאוד בעייתית, שלא מאפשרת לנו אפילו את האופציה הזו בכלל לא לדבר על מלחמה בצפון. ואני אומר לך יותר מזה, שי, הדאגה הכי גדולה שלי היא שצהל, שהיא נובעת מזה שצהל לא מספר את הסיפור המלא בלבנון, גם ברפיח אגב, והדאגה הכי גדולה שלי היא שצהל מכין חבילת ויזואליה גדולה, מאוד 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 גדולה, עם הרבה מספרים יהיו בה. תקפנו ככה באלפים וככה במאות, ותראו את מי חיסלנו, ותראו את מי הרגנו, ותראו מה עשינו, ואיזה מחסנים, ואיזה כחולות לקחנו, ועשו לנו מפות, והכינו גרפים ועניינים וכהנה, והביאו את כל הכתבים הצבאיים ליום עיון, ויציגו בפנינו את התוצאה שצהל השיג בלבנון, או מה שהוא יגדיר כתוצאה מבחינתו, ואז תגידו, חבר'ה, תראו, בשמונה חודשים, בתשעה חודשים, בעשרה חודשים, אני לא יודע מתי זה יהיה, השגנו את ההישג שרצינו בלי מלחמה, וזה הישג אדיר למדינת ישראל, להשיג את היכולת האסטרטגית שלה בלי לצאת למלחמה, בלי להכניס את הקריות, ובלי להכניס את חיפה, ובלי להכניס את תל אביב, וספרו סיפור לציבור בצפון, שהם כאילו השיגו להם את הביטחון. ואני אומר לך, ואני אומר את זה בצורה ברורה, מי שחושב שיכול למכור לתושבים בצפון בלוף, לא מבין עם מי יש לו עסק. אחד, כי הם כבר למודי ניסיון ולמודי לקח ומכירים את ההבטחות של הצבא והממשלה, אין טעם לנסות בכלל. והדבר השני, הם, ברוך השם, לא חוו את השבעה באוקטובר של הדרום, אבל הם ראו אותו בצורה מאוד ברורה. אי אפשר יהיה לקחת את האנשים האלה ולהגיד להם, תחזרו הביתה, אנחנו ערבים, שטיל נונטט לא יפגע לכם בסלון מחר בבוקר. כי צהל לא יודע לתת ערבות כזו. ערבות כזאת יכולה להינתן רק בתנאי שתהיה מלחמה, שיושג הסכם עם ערבויות בינלאומיות, שלישראל יש חופש פעולה לתת לנסראללה חתיכת סתירה, במידה ומחר, אחרי שחזרו תושבי הצפון, הוא באמת יורה טיל נונטט או מחזיר את היכולות שלו לדרום לבנון. אבל פתחת באמירה מאוד מעניינת, ואני חושב שאתה צודק בפרשנות שלך, ואנחנו הכנסנו את עצמנו לפלונטר, ואתה יודע משהו? אין ברירה כרגע, אין שום ברירה, יכולים להגיד עד מחר, הדרג המדיני זה הצבא לא רוצה, הדרג הצבאי זה הדרג המדיני לא רוצה, הם יצטרכו שניהם להיכנס לחדר ולקבל את ההחלטה, מתי, איך וכמה, להחזיר חזרה את התושבים לצפון אחרי שהם באמת הורסים לנסראללה את היכולות שלו. וכאן עולה עוד שאלה ששאלנו, רגע, אולי אנחנו לא יכולים, אולי בעצם מה שצהל אומר לנו בין השורות, אנחנו לא מסוגלים, אנחנו לא מסוגלים, הרי הבטיחו לנו לפני המלחמה כל שבוע, ערוכים למערכה רב זירתית, והרמטכ"ל אמר, וראש אמ"ן אמר, ושר הביטחון אמר, וראש הממשלה אמר, וכל קצין בצה"ל מעל דרגת אלוף משנה הבטיח לנו שאנחנו ערוכים למערכה רב זירתית, והנה הגיעה המערכה רב זירתית, ואומרים לנו, לא, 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 אנחנו לא יכולים לפעול כרגע בצפון, כי כרגע יותר דחוף לנו הדרום. אולי אנחנו לא ערוכים למערכה רב זירתית, וצה"ל הוא לא צה"ל שחשבנו שהוא ערב השבעה באוקטובר. עובדתית, אתה צודק, אנחנו לא ערוכים למלחמה רב-זירתית. אם היינו מוכנים למלחמה רב-זירתית, לא היינו בכלל בדילמה של איפה אנחנו צריכים להיות עכשיו, בצפון או בדרום. כרגע אנחנו מנהלים מלחמה בזירה אחת, צבא אומר את זה בקולו, הוא רק מפרש את זה אחרת. הוא מנהל מלחמה בזירה אחת, הוא קורא לזירה המרכזית רצועת עזה, והוא מנהל בתש הגנתי,
אוקיי? בזירה אחרת שנקראת זירת לבנון, ובתש הגנתי בעוד חמש זירות נוספות שאנחנו, סליחה, בארבע זירות נוספות שאנחנו פועלים בהן, שמאיימים עלינו, ועוד זירה אחת שאנחנו מבצעים בה את הבטש הקבוע שלנו, שזה יהודה ושומרון. אז לשאלתך, אנחנו לכאורה נלחמים מלחמה רב זירתית, אבל אנחנו לא באמת נלחמים במלחמה רב זירתית, אנחנו יותר במגננה רב זירתית. יש שבע זירות שתוקפות אותנו, ברובן אנחנו מגנים, בשתיים מהן אנחנו התקפיים, אחת באופן קבוע זה בעזה, ואחת באופן לסירוגין שזה ביהודה ושומרון, והתקיפות בלבנון הן לא תקיפות שמייצרות את האסטרטגיה ההתקפית, אלא הן יותר נועדו לייצר כאן אסטרטגיה הגנתית, מעין משוואה שאמורה להגיד לצד השני, אם אתה תגיע לקריות, אנחנו נגיע לבעלבק, אם אתה תגיע לחיפה, אנחנו נגיע לבירות, אם אתה תגיע לתל אביב, אנחנו נחריב לך את צפון לבנון. זאת המשוואה שאנחנו מנהלים מנסראללה, נסראללה מכיר אותנו המון שנים, הוא כאן עוד לפני שבכלל למדנו מה זה מלחמה רב זירתית, והוא נערך לצערנו הרב, וכך מתברר לנו שי, יותר טוב מאיתנו לתרחיש הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו. אמת, ועוד דבר שמטריד אותי, היא שאתה רואה לא רק את התעוזה של חיזבאללה והיקף האש והיקף הירי והטווח האש והירי, אלא גם את שיעורי, את אחוזי ההצלחה שלהם. זאת אומרת, הם הצליחו לייצר את הכתבאמים האלה, שהם שטסים במהירות נמוכה, סליחה, במהירות גבוהה ובמהירות גבוהה ובגובה נמוך, מצליחים לחדור את מערכת הביטחון שלנו, מערכת ההגנה האווירית שלנו, עם בורקנים למיניהם ושאר הדבר בגיבור היה תמונה מאוד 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 מדאיגה. והשאלה אם בזמן הזה גם לא נתנו לחיזבאללה זמן ללמוד את הטכניקות של ההתגוננות שלנו, ואם וכאשר נצטרך לפעול, אתה יודע, יהיה להם איזשהו יתרון מסוים, כי הם יודעים כבר כיצד אנחנו פועלים מול המתקפות האלה. אז תראה, התשובה היא, יש לו יכולות, והן טובות, והן מדויקות, והוא מצליח. ואתה יודע, אנחנו, כל פעם כשאני מנהל את השיחה הזאת עם מישהו ברדיו, בטלוויזיה, מיד אני מקבל טלפון מהצבא, ואז אומרים לי, איך אתה יכול להדר את סגב של נסראללה, שהוא מתוך 5,000 מטרות פוגע רק ב-200, ואנחנו מתוך 6,000 מטרות פוגעים בכולם. ואז אני מנסה להסביר לצבא של האוזן הישראלית, של הצופה, של המאזין ברדיו, של האזרח שחי פה במדינת ישראל, לא מעניין אותו אחוזי הצלחה של צה"ל, כי הם לא משפיעים על החיים שלו. אחוזי הצלחה של צה"ל יהיו מפוארים ככל שיהיו, כל עוד אין להם השפעה על החיים של התושבים בצפון, הם מבחינת הצפון לא רלוונטיים, גם אם תביאו 200 אחוזי הצלחה. זה אחלה וזה יפה, וגם, אני לא יודע איך אפשר להתהדר ב-99% הצלחה על לילה שבו משגרים לנו 350 עופפים למיניהם מאיראן, אבל בצפון אנחנו לא מצליחים לעצור כתבם קטן פשוט שמגיע לא עד גיבור, עד צומת גולני ומפיל לנו בלון אסטרטגי, אוקיי? את עין הצופיה שלנו, את אחד הכלים המשמעותיים והחשובים שיש לנו בצפון, והוא כלי מודיעינים שלא יספרו לך סיפורים שיש מענה מעבר לזה. עכשיו תראה, מאחר ואני ואתה פתחנו את הבוקר בבוקר של הורגים אותנו, מחסים אותנו, פרקים אותנו ואנחנו עושים טעויות, אני צריך רגע אחד גם להגיד משהו לטובת צבא הגנה לישראל. יפה. בכל רגע נתון, שי, בכל רגע נתון, בעוד שנייה וגם בעוד יומיים וגם בעוד חודש, צהל יכול להפוך את זה. הוא יכול להפוך את זה, הוא כבר הפך את זה. אתה יודע, זה לא, יש לנו את היכולת לעשות את זה. זה מה שאני לא מצליח להבין. למה אנחנו הגענו קודם כל לסיטואציה שהעברנו את היתרון אליו, ולא שמרנו על היתרון שלנו, כי היינו בסיטואציה שהוא שאל את עצמו לפני חודשיים, לאן אני הולך מכאן? אוקיי? ועכשיו כאילו אנחנו נתנו לו את האפשרות להתעלות על עצמו, ולאתגר אותנו, ולשים אותנו בסיטואציה של אנחנו שואלים את עצמנו עכשיו, איך אנחנו עושים טקו, ואז גם עושים את המהפך. צהל יכול בכל רגע נתון לצאת למלחמה בצפון, ולתת לו מכה קשה מאוד על הרבה מהיכולות שהוא מטרלל אותנו. נכון, גם לנסראללה יש את היכולות שלו, אבל המלחמה הזאת היא תוכרע לא במי פגע יותר, אלא במי הצליח לגרום לשני להוציא פחות. יש לו את היכולות לגרום לנו להוציא פחות, אבל לנו יש יכולות הרבה יותר טובות. אנחנו בגל תקיפות אחד טוב, ביממה עצימה טובה, יכולים לקחת מנסראללה את רוב היכולות שלו בדרום לבנון, ובאמת באמת להשיג אותו לליטני, ואז להביא לו מה שנקרא המשוואה של היום שאחרי. תראה, ההישג הכי גדול שישראל יכולה להשיג בלבנון,
זה שביום שאחרי יהיה לנו חופש פעולה, כמו שלמשל יש לנו בסוריה, או בזירות רחוקות. אתה נותן סתירה בשקט מתחת לרדאר, אוקיי? והצד השני לא מגיב בכלל. הוא לא מרים את הראש. האופוזיציה עושה יותר קולות ממנו, כמו שקורה כרגע למשל אצל אסד. אם אנחנו נגיע אי פעם לשם מול נסראללה, זה יהיה ניצחון אדיר עליו. כי אנחנו לא באמת יכולים לקחת ממנו את כל היכולות שלו. יש לו המון המון יכולות. אבל אנחנו כן יכולים להחזיר אותו חזרה לבונקר, לשבור את הראש כל פעם שהוא יזיז מחסן או פעילים או כל החלטה שהוא ירצה לקבל מאיראן או כל מסעית שתעבור לתוך לבנון. ישראל חייבת להחזיר את עצמה לשם בשביל לתת באמת ביטחון לתושבי מדינת ישראל. אין ספק, ולא פחות חשוב מזה, כמובן שזו זרוע אסטרטגית של איראן, ואם אנחנו נרסק אותה, אנחנו גם פוגעים באיראן, זה כמובן כלול בתוך העניין, אבל יש לנו הזדמנות לשקם אולי את תוצאות המערכה בדרום, שהן עדיין לא מאוד חד משמעיות לטובתנו, ולתת מכה ניצחת לחיזבאללה, ובעצם להשיב לנו את ההרתעה. זו הזדמנות ממש היסטורית של צה"ל בחודשים או בשבועות הקרובים, לייצר עוצמת אש ועוצמת פגיעה בצד הלבנוני, שתזכיר למזרח התיכון מה יכולותיה של ישראל. וישראל צריכה לפתוח בעצמה, והיא צריכה לפתוח בציבור שלנו, שיהיה מסוגל לעמוד בכמה ימים לא קלים של תמונות לא פשוטות שנראה פה. זה ברור לכולם שנעבור פה ימים לא קלים, אבל יש פה הזדמנות במהלך של שבועיים לייצר עוצמת אש על לבנון, שלא נראתה פה הרבה שנים במזרח התיכון, ולגרום לכל מי שסביבנו להגיד, וואלה, ישראלים, אולי אני צריך לחשוב פעם באה לפני שאני תוקף אותם. כי אם אנחנו גומרים את האירוע הזה בטקו כזה, אז נסראללה כל יום ישדר לנו קליפים של קריית שמונה בוערת. כל יום. כל יום. בהקשר של המאזן בינינו לבינם, טקו זה הפסד. אני מסכים איתך לחלוטין. אין ספק. זה חייב להיגמר בהבנה בצד השני שצריך שני דורות, אולי יותר, בצד השני כדי לחשוב עוד פעם לאיים על מדינת ישראל. ובזמן הזה ישראל צריכה להשיג פערים אדירים על האויבים שלה, כדי שלא נחווה בעוד 50 שנה את אותו טבח. ואתה יודע מה, אני מקווה שכשנסיים את זה, לא נדבר על מלחמה מעבר לגדר בעוד שנה, שנתיים, חמש, אלא באמת נסתכל על זה בראייה אסטרטגית ארוכת טווח. אני מאוד מקווה שבצבא מבינים את זה, כמו שאתה לפחות תיארת את זה עכשיו.